שלום, אני גדי סוכניק. יוצא לכם לפעמים לאכול שווארמה? אם כן, כדאי לכם לראות את התחקיר הזה. תחקירנים סמויים של עמותת אנימלס, לשעבר אנונימוס, ביצעו תחקיר מקיף בלולים של תרנגולי הודו שמשווקים למשחטות בישראל. הם תיעדו איך נראים החיים של יותר מ8 מיליון תרנגולים שנאכלים בארץ מדי שנה, ואילו חומרים מכניסים להם לגוף, חומרים שאף פעם לא יופיעו על תוויות המוצרים בסופר. כדי למקסם את הרווחים, דוחסים את תרנגולי ההודו עד לצפיפות המרבית בה הם מצליחים לשרוד. אבל לא כולם שורדים. גם אם נתעלם מן הסבל התמידי שגורם את צפיפות כזו לבעלי חיים, ברור שכשמצופפים אלפי חיות במתקנים סגורים ומתונפים ולא מנקים אותם אף פעם, לאורך כל חיי העופות, התפשטות מהירה של חיידקים, נגיפים ומחלות מובטחת. הכל חולים. תרנגולים גוססים ומתים נאספים מדי יום ומושלכים לאשפה. חלקם מופקרים לגסיסה איטית ולא כל טיפול או אפילו המתת חסד. אתה משאיר אותו פה ככה? מה עם זה? הוא ימות לבד? חלקם פשוט נרכבים על המצע הספוג בהפרשות. איך מתמודדת תעשיית העופות עם כל המחלות האלה? איך מונעים מן המחלות מלחסל את כל העופות בלול תוך שבוע? משפרים את ההיגיינה? מפחיתים אולי את הצפיפות? מי צריך את זה? כשאפשר פשוט להאביס את העופות בקוקטייל עשיר במיוחד של תרופות וחומרי חיטוי. הוא נותן לך רשימה של 5-6 תרופות ביחד, אז צריך להרגיב אותם. בין החומרים שתועדו בתחקיר, אנטיביוטיקה מסוגים שונים, בטאין לזירוז גדילה, גופרת נחושת, דיזווה וגם סיד. העובדים יודעים שלהזעיק וטרינר זה עסק יקר ושמצפים מהם לטפל במצב בעצמם ככל יכולתם. לכל היותר להסתפק בהתייעצות טלפונית. אני יודע לפתח את האודי, אם דוקטור אני מחליט את התרופות אני מחליט. אבל הפתרון היצירתי ביותר שמצאו בלולי ההודים כדי להתמודד עם המחלות הוא להוסיף פורמלין למי השתייה של התרנגולים. כן, פורמלין. החומר שמשמש בין היתר לשימור גופות. זאת על אף שארגון הבריאות העולמי מסווג פורמלין כמסרטן ודאי. אולי שמתם לב שחלק מתרנגולי ההודו בצילומים מתקשים ללכת. איך זה שאפרוח בן חודשיים סובל מנחות ומעיוותים ברגליים? אחד הגורמים לכך הוא העיוות הגנטי. תרנגולי ההודו בלולים התעשייתיים אצלנו שונים מאוד מקרובי המשפחה שלהם שהגיעו מהטבע האמריקני. תעשיית הבשר עיוותה גנטית באמצעות הרבעה מלאכותית את הזנים השונים של תרנגולי ההודו כדי לגרום להם לגדול מהר יותר, עד כדי כך שהם בקושי מצליחים לסחוב את משקל גופם. זה בעצמות חלש. העצמות לא מחזיקות בעמוד. לא מחזיק את המשקל שלו בעמוד. אז הוא יושב על המסבר. חלק מתרנגולי ההודו סובלים מעיוותים קשים במקור. הם בקעו במדגרה תעשייתית ומוינו. החלשים והנחים הושמדו, לאלו שעברו את הסלקציה, חתכו את המקור בלייזר. בלול מרכזים במתחם מגודר את החולים שהיו צריכים להישלח למרפאה וטרינרית, את הנחים ואת אלו שסובלים מבעיות נוירולוגיות קשות. גם הם נמכרים לשחיטה. ההתעללות בתרנגולי ההודו מגיעה לשיאה ביום היחיד בו יזכו לצאת מן הלול אל משאיות ההובלה. התחקירנים שלנו תיעדו אלימות קשה כלפי העופות התשושים והמפוחלים. לא קל להעמיס אלפי תרנגולי הודו אחוזי בעתה על משאיות, כשכל אחד מהם שוקל עד 20 קילוגרם. כובד המשימה והרצון לסיים אותה במהירות הופכים את האלימות לשגרה. עובדים בועטים בתרנגולי הודו, מושכים אותם בכנפיים, מתיחים אותם בסורגים, לא מעטים נופלים בחוצה. מדובר בהתעללות אסורה על פי חוק, אבל התחקיר מגלה שהאלימות היא חלק מאופן ההעמסה המקובל. במהלך ההובלה למשחטה יסבלו התרנגולים שבמרכז המשאית מעומס חום קיצוני ואפילו מחנק. במהלך טלטלות הדרך, כנפיים ורגליים יימאחו, ייפצעו ויישברו, ובמיוחד אלה שנתפסו בין סורגי הכלובים. מקבל אבקת לב, מתי זורקים אותו לכלוב, אם כול הלך זה מזה, מקבל אבקת לב, אתה מבין? זה חיה, אתה מבין? אתם וכולנו יכולים להביא לכך שההתעללות הזאת תיפסק. הצטרפו אליי ולעוד מאות אלפי ישראלים שהוציאו את בעלי החיים מהצלחת ו...
והפסיקו לשלם לתעשיות של מחלות וסבל. גם תרנגולי הודו רוצים לחיות. לפרוס כנף, לבנות קן, ומגיע להם.